הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי איך בן אדם יכול לגרום לעצמו לרצות את המציאות. מה זאת אומרת? כפי שכבר הסברנו, הסבל והאושר של האדם תלויים אך ורק בדבר אחד. אם אתה רוצה את המציאות טוב לך, אם אתה לא רוצה את המציאות רע לך. וככל שאתה רוצה את המציאות יותר, טוב לך יותר, וככל שאתה רוצה את המציאות פחות, ככה רע לך יותר. ובעצם זה אומר שהאדם צריך למקד את כל האנרגיה שלו בלגרום לעצמו לרצות את המציאות. אם תצליח לרצות את המציאות יהיה לך טוב, ואם לא תצליח לרצות את המציאות, אז לא משנה מה יהיה לך, ימשיך להיות לך רע. ובמילה השאלה המתבקשת שנשאלתי בעניין הזה, זה מה צריך האדם לעשות כדי לגרום לעצמו לרצות את המציאות. זאת אומרת, בן אדם אומר, אוקיי, הבנתי שבאמת הכי חשוב בחיים זה שאני ארצה את המציאות, ושאם אני ארצה את המציאות, יהיה לי את כל הטוב שבעולם. אם אני לא ארצה את המציאות, כל הטוב שבעולם לא יעזור לי, כי אני לא רוצה את המציאות. ומילה השאלה היא, טוב, מה צריך לעשות בן אדם כדי לגרום לעצמו לרצות את המציאות? ובשביל שאני אתן את התשובה, בעצם נסביר את השורש של השאלה. השאלה היא בעצם, האדם שואל איך אני יכול לגרום לעצמי לרצות את המציאות, ובעצם בן אדם צריך לשאול את עצמו למה בעצם אני רוצה לגרום לעצמי לרצות את המציאות. ואני אסביר, נניח לדוגמה שבן אדם נמצא באיזה מקום וחם לו, נניח, ואדם אומר חם לי, חם לי, חם לי, חם לי. אוקיי, עכשיו ננסה להתבונן בדבר הזה. האם האדם חם לו והוא מרגיש רע? עכשיו, למה האדם מרגיש רע? האם הוא מרגיש רע בגלל שחם, או שהוא מרגיש רע בגלל שהוא לא רוצה את הטמפרטורה? הוא מרגיש רע לא בגלל הטמפרטורה, כי הטמפרטורה זה לא משנה מה הטמפרטורה, משנה אם אתה רוצה את הטמפרטורה או לא רוצה את הטמפרטורה. אם אתה רוצה את הטמפרטורה, אז טוב לך, ואם אתה לא רוצה את הטמפרטורה, לא משנה מה תהיה, יהיה לך רע. עכשיו נלך יותר פנימה. זאת אומרת, הבן אדם אומר, אוקיי, הבנתי שמה שאחרי לטוב ולרע שלי, זה אם אני רוצה את המצב או לא רוצה את המצב. עכשיו, מה בעצם קורה כאן? האדם שואל, אוקיי, איך אני יכול לגרום לעצמי לרצות את המצב? זאת אומרת, השאלה היא, האדם שואל, כאשר לדוגמה כואב לי, כאשר קורה לי דבר רע, איך אני יכול לגרום לעצמי לרצות את זה שרע לי, את המצב עצמו? ובעצם מה שאני בא לומר, זה שיש פה דבר אחד יותר פנימי. והדבר היותר פנימי הוא, שאתה לא מרוצה מכך שאתה לא רוצה את המציאות. זאת אומרת, יש מציאות עם טמפרטורה מסוימת, יש מציאות שכואב לך פיזית בגוף, מציאות מסוימת. עכשיו, יש מציאות נוספת שבה אתה לא רוצה את המציאות. זאת אומרת, גם הרצון שלך הוא חלק מהמציאות. לרצות את המציאות באמת, פירושו, לרצות את זה שאתה לא רוצה את המציאות. זאת אומרת, אם אתה רוצה, אם יש לך מציאות ואתה לא רוצה אותה ואתה מנסה לשנות את זה, אתה רוצה לגרום לעצמך לרצות את המציאות, גם זה עצמו נקרא לא לרצות את המציאות. לרצות את המציאות באמת, פירושו שהאדם מסוגל להכיל בתוכו את חוסר סביעות הרצון שלו במציאות. כי כמו שבמציאות יש שמחה, במציאות יש גם עצב, וכמו שיש במציאות טוב, יש במציאות גם רע. השאלה היא, האם אתה מסוגל ליהנות מכך שאתה מרגיש טוב בדיוק כמו שאתה מרגיש רע? זאת אומרת, הדגש צריך להיות לא על איך אני גורם לעצמי לרצות את המציאות ולהרגיש טוב, אלא איך אני גורם לעצמי להיות מרוצה באמת מכך שאני לא רוצה את המציאות. זאת אומרת, יש בעצם מציאות, יש טוב ויש רע. וכשאדם אומר אני רוצה לרצות את הרע, מה שהוא באמת רוצה זה לא לרצות את הרע. הוא רוצה להיות מרוצה מכך שהוא לא רוצה את הרע. זאת אומרת, לו יצויר שהאדם היה נהנה להרגיש רע, אז בכלל לא יסתדר. אתה לא, כי הטוב והרע תמיד יהיו קיימים. כל זמן שאתה חי בעולם, כל זמן שאתה קיים, ואני אומר כל מה שאתה קיים, לא כל זמן שאתה חי בעולם, כי הפואנטה לא אם אתה נמצא בעולם או לא. העניין הוא, כל זמן שיש לך רצון כלשהו, כל זמן שאתה נמצא בעולם של נפרדות, עצם זה שאתה קיים זה אומר שיש טוב ורע, עצם זה שאתה קיים זה אומר שיש רצון. ותמיד יהיה לך טוב ותמיד יהיה לך רע, ותמיד יהיה טוב יותר ותמיד יהיה פחות טוב. השאלה היא, האם אתה רוצה את זה שפעם יש טוב ופעם יש רע, או שאתה אומר לא, אני רוצה שתמיד יהיה טוב. זאת השאלה. ולכן הדגש הוא צריך להיות לא על איך אתה גורם לעצמך לרצות את המציאות, דהיינו, איך אתה מביא את עצמך למצב שבו אתה תרצה תמיד את המציאות. הדגש צריך להיות על איך אתה גורם לעצמך להביא את עצמך למצב שבו לא יטריד אותך
שיש מצבים שבהם אתה לא רוצה את המציאות. זאת אומרת שאתה תכיל בתוכך, זה כמו לדוגמה, נגיד שבן אדם עכשיו רואה סרט, ובסרט הוא רואה שפעם אחת השחקן רוצה את מה שקורה, ופעם אחת הוא לא רוצה את מה שקורה. עכשיו, כשאתה צופה מזה מבחוץ, לך זה לא משנה. זאת אומרת, אני מרוצה גם כשהוא רוצה את המציאות שלו, ואני מרוצה גם כשהוא לא, גם כשהוא לא מרוצה במציאות שלו. בשני המקרים, אני מרוצה באותו מידה. למה? כי אתה מסתכל על הדברים בפרספקטיבה חיצונית. זה לא פרסונלי שלך. כאשר הדמות רוצה את המציאות, וכאשר הדמות לא רוצה את המציאות, זה לא עניין שלך, זה בכלל עניין שלה. זאת אומרת, האדם נמצא מחוץ לרצון של הדמות שרוצה או לא רוצה את המציאות. העניין הוא די פשוט. האדם צריך להביא את עצמו למצב, הוא לא צריך, הוא יכול, אם הוא רוצה להרגיש טוב, אם אתה לא רוצה להרגיש טוב, זה עוד יותר טוב, כי ממילא כבר טוב לך. אבל בהנחה שהאדם רוצה להרגיש טוב, הוא צריך להבין שקודם כל כעיקרון, כל זמן שאתה קיים, תמיד יהיה לך רצון כלשהו. עצם זה שאתה קיים, שאתה נפרד משאר הדברים, זה אומר שאתה חווה חסר. החסר, זה שאתה קיים, זה עצמו חיסרון. עצם הקיום, בן אדם צריך להבין, עצם זה שאתה קיים, זה עצמו הבאג שלך. כי הקיום הוא מפריד אותך משאר הדברים, אז אתה תמיד חווה תחושה של חסר. והרעיון הוא שתמיד יהיה, אם אתה קיים, יהיה לך תחושה של חסר, ואם יהיה לך תחושה של חסר, יהיה לך רצון. אם יש לך רצון, יהיה לך טוב ורע. והאדם צריך להביא את עצמו למצב שבו הוא יהיה מסוגל להכיל את תחושת החסר. ואיך? על ידי שהוא מסתכל על הכל מבחוץ, על ידי שהאדם מתחבר לאחדות, כי האחדות נמצאת מחוץ לנפרדות. זאת אומרת, יש נפרדות, יש אני ולא אני, יש רוצה ולא רוצה, יש טוב ורע וכו' וכו', ויש את האחדות. האחדות נמצאת בחוץ. מה זאת אומרת האחדות נמצאת בחוץ? הפרספקטיבה של האחדות, הכל אחד. אם אני רוצה או לא רוצה, זה אותו דבר. אם יש סיבה או אין סיבה, זה אותו דבר. אם יש דבר או אין דבר, זה אותו דבר. הכל אחד מוחלט. והרעיון הוא שהאדם צריך להביא את עצמו למצב שבו הוא יסתכל על החיים בחוץ. זאת אומרת שהוא יצליח להסתכל על זה שהוא רוצה, אבל זה שהוא לא רוצה, בדיוק כמו שהוא מסתכל על מישהו אחר שרוצה ומישהו אחר שלא רוצה. זה בדיוק כמו שאם אתה רואה דמות מצוירת שהיא פעם אחת רוצה ופעם אחת לא רוצה, שניהם טובים לך באותו מידה, ואתה נהנה מזה שטוב לה ואתה נהנה מזה שרע לה, כי זה כל המשחק, זה כל האופי של הסרט. אותו דבר בדיוק האדם צריך לחוות גם את עצמו, להנות מכך שלפעמים טוב לו ולהנות מכך שלפעמים רע לו, כי זה כל האינטראקציה של המשחק. אבל כדי שאדם יגיע לזה, הוא צריך להיות מסוגל להסתכל על הדברים מבחוץ. והעניין הוא די פשוט. עכשיו השאלה נשאלת, טוב, איך בן אדם מסתכל על הדברים מבחוץ? העניין הוא די פשוט. אם האדם יצליח להבין מה גורם לו לרצות את הדבר הזה ולא את הדבר הזה, זה עצמו יוציא אותו החוצה מהמשחק. זאת אומרת, כי הרצון, כשהאדם רוצה את הדבר הזה ולא רוצה את הדבר הזה, זה בעצם נובע ממשהו שמחוץ למשחק, מהאחדות שממנה נוצר הרצון הזה ולא הרצון הזה. מה שאני בעצם בא לומר, השאלה הראשונה הייתה, איך אתה יכול לגרום לעצמך לרצות את המציאות? והתשובה הייתה, תנסה לגרום לעצמך לרצות את זה שאתה לא רוצה את המציאות. זאת אומרת, אתה לא חייב לרצות את המציאות, רק תרצה את זה שאתה לא רוצה את המציאות. ואיך? על ידי שתבין למה אתה לא רוצה את המציאות. אם בן אדם יחקור לעומק וישאל את עצמו, למה אני לא רוצה את המציאות? למה אני רוצה לשנות את המציאות? האם זה מוכרח שאני ארצה לשנות את המציאות? לא, זה רק אפשרי. נגיד שעכשיו מישהו מחריב לך, שורף אותך באש, ורע לך, ואתה לא רוצה את זה. האם זה מוכרח שיהיה לך רע? לא, למה זה מוכרח? האם מבחינת תיאורטית יכול להיות שתרצה את זה? כן. זאת אומרת שזה לא מוכרח, זאת אומרת שזה שאתה לא רוצה את המציאות, זה לא מוכרח, זה רק אפשרי. עכשיו תשאל את עצמך, אם זה רק אפשרי שאני לא ארצה את זה ששורפים אותי באש, אז למה בכל זאת שורפים אותי באש? למה בכל זאת רע לי מזה ששורפים אותי באש? ואם תבין, הבשורה היא פשוטה. הבשורה הטובה היא פשוטה. אם תצליח להבין מאיפה נובע הרצון שלך, כי מאחר שהוא לא מחויב שלא תרצה את המציאות, ובכל זאת אתה לא רוצה את המציאות, אם תצליח להבין למה זה ככה ולא אחרת, זה עצמו יגרום לך לחיות בשלום עם זה שאתה לא רוצה את המציאות. ונסכם, מה שבן אדם צריך לעשות זה לנסות לחקור ולהבין מאיפה ומה הסיבה שבגללה אני לא רוצה את המציאות. למה? הרי זה הדבר הזה הוא לא מחויב, אז למה אני לא רוצה את המציאות למרות שבעצם יכולתי לרצות אותה? ואם בן אדם יגיע לסיבה הראשונה, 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 בהתחלת כל רצף האירועים, בהתחלת בשורש של הכל, מה שגורם לו לא לרצות את הדבר הזה וכן לרצות את הדבר הזה, זה עצמו יאפשר לאדם להכיל בתוכו את זה שהוא פעם רוצה ופעם לא רוצה. ושיהיה לכולם המשך יום טוב שבו האדם מכיל את כל המציאות בצורה מוחלטת ונהנה מכל רצון ורצון בשלמות.